אנחנו הולכים לעשות קבב של דגי ים, אוקיי. בורי במקרה הזה, אוקיי. עם במיה וחומוס אוקיי. וכוסברה וג'ינג'ר וזרוני כוסברה, להתחיל להתחיל... מנה הכי אביבית, הכי מקסימה, הכי ישראלית. נכון, ירושלמית, אפשר לקרוא לירושלמית. יש שם משהו, יאללה. בוא נעבוד, זה יודע שהמתכונת היא כזו, אני הסושף שלך, אני עושה מה שאתה אומר לי. אתה הולך לקטוץ את הדג. לקטוץ את הדג, בכיף. אוקיי, זה הבורי. בדיוק, מורידים את האור. זה כבר בלי אור, וזה יפה מאוד. יפה מאוד, בוא תקצוץ לנו. יופי, איך לקצוץ? אתה רוצה שנראה לך באמת? תדגים לי ואז אני עובר. אני עושה מזה קודם כל פריצועות. כן. אחלה סכין יש לך? בדיוק כמו שלב. טוב, אתה עושה את הכל, מה זמן יש? אתה תעשה מה שמסעדנים עושים בדרך כלל בשעה שהפועלים חותכים. כן. מדברים עם הבנק. מדברים על החיים? לא. עם הבנק? מדברים עם הבנק. זה נחמד. זה מה שאתם עושים, לא? לא, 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 לא. א', אני כבר לא מסעדן, אתה יודע. נכון. אני עושה קייטרינג, לא, לא, יש לי סדנאות, אני כותב ספרים, אני ממש כבר מאחורי העניינים האלה. לעזור לך בנדבר. כן, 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 לגמרי. מתחילים בדיוק איך שאתה עשית, ואז מתחילים לקטוץ אותו יותר דק. אז אתה אומר כבר לא מסעדנות, אבל בתיאוריה של האוכל והבישול אתה עמוק עמוק, נכון? כן, לחלוטין. ועדיין באפייה? כן, אני מאוד אוהב להפות. הספר האחרון שלך מדבר על אפייה ללא שמרים. נכון. שזה מה זה אומר? המון סוגים של מאפים בעצם. הם ללא שמרים, אבל אנחנו... אבל מאיפה כל הוונטילציה? אוויר, אוויר. מה מייצר שם את הבועות? אוויר, יש סודה לשתייה, יש אבקת אפייה. אוקיי, אני לוקח עכשיו את המכתש ואלי, שזה יד ימין שלי. אני קוטש קצת זרוני כוסברה. אתה רוצה? כן, אני פחות טוב בזה, אבל... מה, סע. והכנסת כוכב אניס? כן, כוכב אניס. אני עושה את התנועות, נכון? אז בוא אני אראה לך איך. כן. בוא אני אראה לך איך. בעצם קוצים על הדפנות של הכלי. תראה, קורה כאן דבר מדהים. פתאום אתה קולט מה זה נקרא דומיננטיות. מבחינת ההיקף, הכוכב הזה הוא בערך 10% מה שקורה בזה. והוא משתלט טוטלית. לא, הוא לא השתלט לך. לא? לא. נשים קצת? כן, יאללה. יאללה, אז אנחנו תמים קצת. שזה, כאילו, זה הרס אל חנות שלנו. זה הרס אל חנות. אחרי זה קצת מלח גס. גס הוא דק, אתה רוצה לדבר על זה מילה או לא חייבים? גס, גס, תמיד גס. אני מבשל רק עם גס. ועכשיו כוסברה ובצל ירוק. אז בואו קצת נקצוץ בצל ירוק. אוהב חריף? אוהב חריף מאוד, אני לא יודע מאיפה זה בא לי הדבר הזה, אבל אוהב חריף. בגפילטה פיש אתה שם בו כוסברה? אתה שם בו בגפילטה פיש היו זיכרונה לברכה, אחת שהייתה עושה פולני מתוק, ואחת ירושלמי חריף. והיו חייבים להגיד שאוהבים את של הסבתא המתוק, אבל בעצם כולנו אהבנו את של הסבתא החריף. באמת. למה היו חייבים? הייתה טיפוס כזה. הבנתי. כוסברה, מלא כוסברה. מלא כוסברה כמה שיותר טוב, מלא כוסברה. כן, אני משתמש הרבה בירקות, ירוקים, ואוהב את זה. מבחינה כשרותית, זה דורש ממני... או לקנות ירקות נקיים מתולעים, שזה פיתוח נהדר של השנים האחרונות, או לשטוף אותם טוב מאוד ועם סבון, ולדעת שיש בתוכן מושבות מזיקים. זה הכל. שימת לב בעניין הזה, פותרת עניין כשרותי בסיסי. זאת התערובת? זהו, אנחנו עכשיו רק להשים אותה. אנחנו בעצם עכשיו מחברים את כל המסה. אני? אתה יכול לטפטף לי טיפ טיפונת לתוכו? עם אצבע של שף כזה, או שאפשר כן, עם אצבע, עם אצבע. או, יפה. יפה מאוד, זהו. תגיד, ארז, כבר הרבה שנים שאתה במתת, נכון? שנה עשירית שלי. וואו, איזה יופי. ואיך זה, זה עבד? הניתוח הצליח? הניתוח, מה זה הצליח? מה זה הצליח? מדהים. אני רציתי פעם לשאול אותך, אתה יודע, זה הדבר הכי עירוני בעולם, שגלה 10 שנים לצפון, וזו תחושה שכל פעם שאנחנו חוזרים מהצפון מהטיול, כל הדרך עד נתניה, השיחה היא, בוא נקנה בית בגליל. זה נכון. נכון. אני אמרתי את זה במשך שנים, אני אמרתי את זה, בואו נגנה בית בגליל, בואו נגנה. ואז קפצתי למים. כשאתה מגיע לסינמה סיטי פחות או יותר, אתה שוכח מזה טוטלי. לא, אני לא שכחתי. זה יפה. אני לא שכחתי. זה מה שהופך אותך למה שאתה. אני חיפשתי המון המון שנים, באמת חיפשתי המון שנים. יופי, אז התערובת מוכנה, ואנחנו נעשה את הרוטב. יאללה, נעשה את הרוטב. במיה, בחומוס. אתה אוהב במיה? כן, גיליתי אותה מאוד מאוחר, לא גדלתי על במיה, גיליתי אותה דרך חברים ומחנה יהודה וכאלה ושוק, והתאהבתי בשנייה אחת. אז גם אני, צערי, אנחנו בדרך כלל מבשלים במיה יותר מדי, ותמיד עם הרוטב עגבניות הזה. אז לא רוטב עגבניות, ונבשל אותה ממש כמו שעושים אנטי פסטי. ממש קצר, על חום גבוה, ואתם רואים, אני שם את זה על מחוות חמה, לוהטת, בלי שמן. עכשיו, במחוות הזאת במיוחד אתה לא צריך לשים שמן, מפני שזה הקטע שלה. וואלה. יש לה תחתית נונסטיק, לא נדבק, פשוט לא נדבק. אוקיי. וגם כשעובדים עם שמן, מעט מאוד שמן, יותר מזה לא צריך. באמת? כן. שמן זה טוב, לא? שמן זה טוב מאוד, כמו שאתה רואה, אבל כן. אבל להתחלה לא.
להתחלה אנחנו רוצים לקלוט את הבאמיה כדי שהיא תצרב קצת. תגיד, ארז, כמה אתה מתגעגע לתל אביב? הבעונות נמצא די הרבה בתל אביב. ומתי הנסיעות מתחילות להימאס או שזה לא קורה? זה הנסיעות קשות, אבל זה כבר בטייס האוטומטי. אולי תקנה הליקופטר, לא? לא, תקנה לי הליקופטר. נוצאה מוכרת, לא? תקנה לי הליקופטר. לא, אבל זה נראה לי בסיסי. שמן זית, סן? שמן זית. טוב הליקופטר. בלובי של הרעש, כן. טוב הליקופטר. כן, כן, מסוף נחמד כזה. יש מנחתים לא חסר בגליל. לא, אצלנו אי אפשר לנחות. אנחנו גרים 800 מטר מהגבול. אה, אתה מנחית מסוק, אתה מנחית את כל הצבא הסורי. פעם אחת באו קליינטים עם מסוקים, אתה לא יודע מה קרה. זה כל הגזרה קפצה. כן. לא, לא, זה משהו נוראי. אסור. טוב, שמת שום, ראיתי, קצוץ. פלפל חריף. פלפל חריף. בשביל הנשמה? כן. זה טוב, לא? אוקיי, מלח. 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 יפה מאוד. עכשיו את הגרגירי חומוס, שהשרתי אותם במים, חומוס קטן. שרתי במים לילה שלם, בישלתי, החלפתי את המים כדי שכל הפחממות המסיסות יצאו, מערבב. רואה, מדי פעם הם קופצים, זה נקרא, חיקי. כן, כן. אני הייתי עושה את זה, זה לא היה קופץ. רק עוד, יאללה, תעשה. בוא, תעשה. לא, אני לא רוצה, סתם, אני... תעשה, נו. סתם לאתגר אותך. וואו. זה הדבר היחיד שלמדתי. וואו. משש שנים של שידור אוכל בטלוויזיה. היחיד זה להקפיץ. יפה. לא, אבל שם אנשים בבית ראו. מיץ לימון? לימון, כן. לימון שלם על בערך חצי קילו של באמיה. בלתי רגע. יאללה. עכשיו נעשה את הקציצות? את הקבב? עכשיו נעשה את הקבב. כן, אם אתה אומר, נעשה את הקבב. אבל אחת, קודם כל, אני רוצה לטעום. תן לי קצת שמן. אוקיי. שזה... לא צריך הרבה. עכשיו, תגיד לי, חומוס זה ערבי או ישראלי? מה זה בדיוק הדבר? חומוס זה לא ערבי ולא ישראלי. חומוס זה קטניה, אוקיי? שגדלה פה באופן מסורתי. איך היא הפכה להיות... איך היא... מתי נכנס להתחינה? כן, תראו. אז התחינה נכנס מסוריה הגדולה, מתי שלא יודעים בדיוק מתי. יש תיאורים של מחיות חומוס מעיראק, מלפני המון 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 מאות שנה. יאללה, בוא נטעם את זה. עם הפלטה לכאן. טעם. מדויק במלח, נכון? כן. יפה, בוא תעזור לי. חריף טוב. זה טעים, זה מאוד רענן. סליחה שאני אומר את המילה הזאת. רענן? כן. מילה של שם, נכון? זה עצבים כזה. כן, כן. סע. אתם רואים, לא צריך ממש לדחוס אותה. אלא רק ליצור. היא קטנה מה שעשית. כן, זה כי אני קטן. אוקיי, כמה זמן אתה מתגן? כלום, רק עד שזה ממש נצרב. עליהם, עליהם. תגיד, כמה אתה בענייני אפייה ולחם, שזה הפורטה שלך, וכמה בענייני בישול בכלל? אני אגיד לך, אני קצת סכיזופרן. לפעמים אני טבח, לפעמים אני אופה, אבל הכי אני אוהב לחבר בין שניהם. זה אותו מקצוע בכלל. באמת, בקונבנציה אומרים שהאופים... זה מדויקים, כן. והטבחים אינטואיטיביים. נכון? אז יש לי חדשות, גם מופיעים יכולים להיות אינטואיטיביים, ואנחנו אינטואיטיביים. אנחנו יכולים לעשות בריאוש משמלץ. רק אתה עושה ביחד. כל עוד זה לא ביחד, אני איתך, אוקיי, הכל בסדר. אה, כן, אתה שומר כשרות? תתפלא. ונכנס לתוך ה... זה כמעט מוכן. אתה רוצה אותו אבל להתבשל גם קצת בתוך הרוטב? ממש קצת, ממש קצת. זהו. אוקיי, אפשר לכבות כבר? כן. יפה, בנגיעה אני מכבה את העניין הזה. רואה, איך אני אוהב את זה שאתה פשוט? מה? אתה יודע, יכול להיות שאתה השף הכי פחות פלצן בישראל? יש מצב? לא יודע, אני חושב שיש הרבה... אני חושב שאני מכתיר אותך. איזה יופי. לא באמת חשבת שנתכנס פה בלי להגיד לך... איזה יין שותה? בחרתי לך שרדונה, יין לבן יבש, יתאים בול עם הקבב דק שלנו, לפחות לפי הידע המקצועי שלי. עכשיו תראה כמה החכמתי מאז שעזבת אותי. הזן שרדונה הוא לבורגון שבצרפת, אבל עשה עלייה לארץ וצומח כאן יפה מאוד. אז... איך הוא נדבר? איך הוא עלה באונייה? הוא עלה לבד, הוא עלה לבד במסגרת נעלה. בשקט? על כנפי נשרים? נוער ללא עולים, ואז ההורים גם הגיעו. זה מקסים. כמה אני חופר, זה לא יורא. זה מקסים, זה מקסים, לחיים. אני מבין שאתה מחדרי עכשיו, אוקיי. חיים, לחיים. בואו, תחמיני, אני אומר לך, העולם בורא פעל יפה. אוי, לחיים, לחיים, בא לי טוב, בא לי טוב מאוד. אפשר לטעום כבר? בטח, נו, תאכל. תביא כף. הנה כף.
שלך. אני צריך עוד קצת מלח, אני נורא אוהב מלח. ממש מצוין. אתה יודע מה עשית? גאלת את הבאמיה. נכון. גאלת אותה מהצפלוניות שלה, היא נהייתה משהו... היא נהייתה משהו טרי, רענן. איזה יופי. רענן. שים לב, עכשיו אתה מארגן את המטבח למתכון הבא, אני הולך לקבל את האורח שלי בסלון. ביי. המתכונים מחכים לכם באתר שלנו, ואם גם לכם יש מתכון כשר וטעים לחלוק איתנו, עלו לעמוד הפייסבוק של ערוץ האוכל, אולי תוכלו לזכות בפרס.